קיבלנו שכאשר על גוף פועל כוח מהצורה F שווה למינוס KX, הביטויים עבור מיקום הגוף, מהירות הגוף ותאוצת הגוף יראו כך. מיקום הגוף יהיה A קוסינוס אומגה T ועוד פי, מהירות הגוף תהיה מינוס אומגה כפול A סינוס אומגה T ועוד פי, ותאוצת הגוף תהיה מינוס אומגה בריבוע כפול A קוסינוס אומגה T ועוד פי. ננסה להבין קצת יותר את הביטויים. נתחיל ממיקום הגוף כתלות בזמן. היות ובכל הביטויים מופיע סינוס וקוסינוס, נקודה מאוד חשובה היא לשים לב שסינוס, כמו קוסינוס, מוגבל בין פלוס 1 למינוס 1. ולכן x כפונקציה של t ינוע בין הערכים פלוס a למינוס a, המשמעות של האמפליטודה, כן? אם אני אסרטט את ציר ה-x, הציר שמגביל את התנועה של הגוף שלנו, הגוף שלנו נע בין הנקודה מינוס a לנקודה פלוס a. כאשר ימינה הוא הכיוון החיובי, ובאמצע עובר דרך הנקודה 0, הנקודה שבה הקפיץ רפוי. נעבור להסתכל על המהירות. כאשר אנחנו מסתכלים על המהירות, אנחנו רואים גם כאן פונקציה שמוגבלת בין פלוס 1 למינוס 1, ולכן הערך המקסימלי של המהירות יהיה פלוס מינוס אומגה כפול a, כלומר יש לנו v מקסימלי, נשאל את עצמנו מתי אנחנו מקבלים את אותו V מקסימלי. אז נשים לב, כאן יש לנו קוסינוס וכאן יש לנו סינוס. סינוס מקבל את הערך פלוס מינוס 1 כאשר קוסינוס שווה ל-0. קוסינוס שווה ל-0 זה אומר שהמיקום של הגוף שווה ל-0. זה אומר שבדיוק בנקודה הזו, בנקודת ה-0, אנחנו מקבלים V מקס. המהירות יכולה להיות פלוס אומגה כפול A או מינוס אומגה כפול A. איך זה פלוס מינוס? הגוף נע בנקודה הזו פעמיים במהלך כל מחזור. פעם אחת הוא נע ימינה, בכיוון החיובי, ולכן מהירות חיובית, ובפעם השנייה הוא נע שמאלה, נגד הכיוון החיובי, ולכן המהירות היא מהירות שלילית. הערך בגודל מוחלט, הערך המקסימלי, מתקבל בנקודה X שווה ל-0. בנקודות הקצה, כלומר הנקודות שבהן קוסינוס מקבל את הערכים המקסימליים, פלוס 1 או מינוס 1, שם בדיוק המהירות תהיה שווה ל-0. היות וסינוס שווה ל-0, בנקודות שבהן קוסינוס שווה לפלוס 1 או מינוס 1. זה אומר שבנקודות פלוס A ומינוס A, אנחנו נקבל V שווה ל-0. זה לא מפתיע. היות ובנקודות הקצה המהירות מחליפה כיוון מחיובי לשלילי או משלילי לחיובי. כאשר אנחנו עוברים ממהירות חיובית למהירות שלילית או להפך, אנחנו בהכרח נעבור דרך מהירות אפס. כאשר נסתכל על התאוצה, נשים לב שהתאוצה נראית בדיוק כמו המיקום, יש בה את פונקציית הקוסינוס. זה אומר שכאשר אנחנו נמצאים בנקודות הקצה, פלוס A או מינוס A, אנחנו נקבל את התאוצה המקסימלית. מהי אותה תאוצה מקסימלית? התאוצה המקסימלית היא כמובן המקדם של פונקציית הקוסינוס. A max שווה אם ככה לפלוס מינוס אומגה בריבוע כפול A. לא מפתיע מבחינה פיזיקלית שהתאוצה המקסימלית מתקבלת בקצוות. היות והקצה זה הנקודה שבה הקפיץ הוא המתוח ביותר או המקובץ ביותר. והיות והכוח מתקשר ל... קבוע הקפיץ כפול מידת הקיבוץ או המתיחה של הקפיץ, אנחנו נקבל גם תאוצה מקסימלית כאשר הכוח הוא כוח מקסימלי. הנקודה שבה המיקום מתאפס היא בדיוק הנקודה שבה גם התאוצה מתאפסת. שוב, אותה פונקציית קוסינוס. ולכן בדיוק בנקודה x שווה ל-0 אנחנו נקבל תאוצה שווה ל-0. שוב, אם אנחנו נזכור שהנקודה שבה x שווה ל-0 זה הנקודה שבה הקפיץ רפוי, זה לא מפתיע, בנקודה הזו אין כוח, ומכיוון שכך גם התאוצה בנקודה הזו מתאפסת. אם נסתכל על הביטוי לתאוצה המקסימלית, נשים לב שהביטוי לתאוצה המקסימלית הוא אומגה בריבוע כפול A. אומגה בריבוע כפול A הוא בעצם שווה ל-K חלקי M, כל זה כפול A.
לא מפתיע שוב. בנקודה המקסימלית, הכוח של הקפיץ הוא K כפול A. היות ואנחנו נמצאים ב-X שווה ל-A. K כפול A חלקי M זה בדיוק תאוצה. חוק שני של ניוטון. נעבור עכשיו להסתכל על מיקום הגוף כתלות בזמן. אני אצייר את X כפונקציה של T עבור מחזור אחד. למען הנוחות, אני אבחר בפאזה פי שווה ל-0. כלומר, אני לא אזיז את הפונקציה קוסינוס הרגילה, ואני אגרום לה להתחיל בצורה הטבעית שלה. כאשר ב-T שווה ל-0, אנחנו מתחילים מהנקודה X שווה ל-A. אז יש לנו את הערך פלוס A, את הערך מינוס A, וכאן בדיוק יש לנו זמן מחזור שלם. מה המשמעות של זמן מחזור שלם? שהגוף חוזר בדיוק לנקודה שממנה הוא התחיל, והוא גם באותו כיוון של תנועה. זמן מחזור עבור פונקציות מהצורה קוסינוס אומגה T ועוד פי, או סינוס אומגה T ועוד פי, כבר מצאנו. זמן מחזור שווה לשתי פאי לחלק לאומגה. נזכור שאומגה במקרה שלנו הוא שורש של K חלקי M. וקיבלנו זמן מחזור שתלוי בקבוע הקפיץ ובמסה. נשים לב לנקודה חשובה. הגוף שלנו מתחיל מהנקודה A, יורד לנקודה 0 במהלך מחזור 1. הנה אנחנו בנקודה 0, ממשיך לנקודה מינוס A, אחר כך שוב חוזר לנקודה 0, ואז מגיע שוב לנקודה פלוס A. כלומר, זמן מחזור מורכב בעצם מארבעה חלקים. ארבעת החלקים הם חלקים סימטריים, והם גם סימטריים בזמן. כלומר, יש לנו רבע זמן מחזור בין פלוס A ל-0, עוד רבע זמן מחזור בין 0 למינוס A, עוד רבע זמן מחזור בין מינוס A ל-0, ועוד רבע זמן מחזור בין 0 לפלוס A. באותה מידה שיש לנו זמן מחזור, נוכל גם לדבר על תדירות, שאומרת לנו כמה מחזורים נכנסים בשנייה אחת. תדירות, כמו שראינו בעבר, שווה לאחת חלקי זמן המחזור. אם אנחנו יכולים לחשב בקלות זמן מחזור, נוכל כמובן גם לחשב בקלות את התדירות.